מצפה הילה, יום לפני הצעדה. אביבה שליט יוצאת החוצה, מסתכלת על כל העיתונאים. חן, בואי. אנחנו נכנסות פנימה למטבח. יש שם שיחה מאוד אינטימית. למחרת אני חוזרת לצעדה. יש רכב לעיתונאים, אבל אני הולכת ליד אביבה. איתה. נכון שאני עיתונאית, אבל אני גם אימא. כבר 64 שנים שאנחנו מסקרים את האירועים הכי חשובים שלנו. כדי שאני ו-2,000 החברים שלי נוכל להמשיך, קנו מעריב.